לא, אני לא יכול להוציא. בוא תוציא לי את הג'יג, נו, מהר. נו. כבר. מה אתה בלחץ כבר? נאור. זה לא אני שמושך. רגע, פה יש לי בעיה. תחתוך את החוט שלך, תחתוך, נו. נו. מה נרגע? זהו, תודה. לא, נו, באמת! די! אני כלום. הופה! אחי! אבל זה חניתן. אוי, כוס... כן, אחי, אני... אתה מתקשר, אני נעול, אחי. אתה מכיר אותי. נמאס לי כבר מהחניתנים.
לא, כאילו, אחי, היום הוצאתי 2 תחניתנים. Look at those palm trees there. רגע, סטופ. פלמידה! פלמידה! אתה מבין?